כל הפירות בארץ ישראל זה הפקר. מאיפה לומדים את זה? השורש של שמיטה זה שמות, לשחרר שכולם יכולים לכנס ולקחת ולכתוב את הפירות, להראות שאתה לא בעל הבית, הקדוש ברוך הוא זה שמגדל את כל הפירות. ההלכה הראשונה, כן, יש פה מודעה שהוא כותב שכל הפירות הם הפקר, אבל זה, כל העצים ושאר הדברים, זה אין לך רשות לגעת. כל מה שיש לבן אדם רשות לגעת זה הפירות, ולכן אחד שמזיק לעץ שהוא לוקח, אז זה נקרא כבר גזל. אסור להזיק לעץ, רק לכתוב פירות. וההלכה השנייה זה שאפשר לנעול את השער, לא צריך להשאיר את זה בטוח כל הזמן, רק אתה צריך רק לרשום הודעה איפה אפשר להשיג את המפתח, ושהוא יכול לקחת את זה כל הזמן. אבל לא צריך להשאיר את זה בטוח כל הזמן, ואם אתה מפחד שמישהו יבוא ויזיק, לכן הכי פשוט, פשוט לנעול את השער, ואז לשמור את המפתח אצלך, ולשים הודעה איפה אפשר להשיג את המפתח. יישר כוח.